אז יש שאלה. אם נגיד, עכשיו התורה אומרת שמשהו אסור, שנגיד התורה אומרת שמשהו אסור, האדם לא יכול עכשיו להגיד לו תחמוד, או כל מיני דברים כאלה שהם, האדם בטבעיות שלו הוא אנוס בזה, פשוט לא יכול לנצל מהעבירה בזה. שכאילו, סתם עניין אותי כזה, מה... איך מתייחסים לזה? כי מצד אחד הוא אנוס, אז אין לו שום דין עליו. מצד שני, כאילו, התורה כאילו עושה את זה, אז מה, כאילו, איך מתייחסים לזה, כאילו? אתה מבין אותי? כאילו, מה, אחר כך שומעים את זה ואחר כך נפרעים ממנו, כאילו, איך זה... רבי צדוק אומר שהמעשה עצמו לא היה לו ניסיון בזה. לא היה לו בחירה בזה. אבל יש לו בחירה אחרת. איך הוא התנהג אחרי המעשה? אז מצד המעשה כאילו אין להם שום דין בעולם, כאילו? מצד המעשה אין עליו דין. אז כאילו זה... מה, איך, אבל יש לו, אבל יש, בודקים אותו, מה קורה אחר כך? יש ניסיון בנקודת בחירה לפני המעשה, ויש ניסיון בנקודת בחירה אחרי המעשה. זה חידוש מאוד גדול ונפלא מאוד מה שרבי צדוק כותב. בנקודה הזאת. זה בדיוק מה שגם היום, זה קשור, לא קישרנו את זה היום, זה קשור קצת לשתי העבודות, של שתי משיחים. כי העבודה של משיח בן יוסף זה כפשוטו לפני המעשה, למסור את הנפש. העבודה של משיח בן דוד זה, אחרי שנכשלתי, איך אדם מתנהג. לא בהפקרות. כי ברגע שאדם נכשל, יש לו ניסיון מאוד גדול למרוד, לבעוד. הנה, כמה השתדלת, כי יואר רציתי, לא הולך, עד הסוף. אמרו שסתם אמרה, אשר עבדתי, עבדתי, כאילו. כן, כן. אבל... ואז... אז שלא יגיד, אשר עבדתי, עבדתי. היא התכוונה שמה, היא בסופו של דבר כן עמדה בניסיון. אבל... אבל יש כזה, יש שמה... זה נעימה כזאת של הבחינה הזאת שאתה אמרת. רק מה? זה לפעמים האדם נחשב, ואז הוא יכול ליפול להפקרות, או לעצבות, או לכעסים והקפדות. שממש אנשים באים בטענות לקדוש ברוך הוא. רק שנייה, תגיד לי דוד שאני צריך אותו רגע. דודי. אתה יכול לחכות רגע, דוד? כן? ואז, אז זה המקום הלא טוב שאדם נופל, או שאדם נופל לצער. מה הצער? הצער, בסדר, אני אנוס. אין עליי דין, על המעשה עצמו. אבל אני, נשמה יהודית, לא רוצה להיות במקומות כאלה. אז אדם מתמרמר, אדם יש את הצער, למה אני צריך להיות במקומות כאלה? וזה תיקון מאוד מאוד גדול, שבשעה שאדם, הוא עובר דרך מקומות לא טובים, והוא מצטער על זה, אומרים לו, הוא בא לצדיק, וצדיק אומר לו, אל תדאג, אתה אנוס. הוא אומר, בסדר, גם אם אני אנוס, כואב לי. כואב לי המקום הזה שאני נמצא בו. אני נשמה יהודית, אני בן מלך, אני לא רוצה להיות בביצות. בסדר, לא יתבעו אותי על הביצות האלה, אני פשוט לא רוצה להיות בביצות האלה. יש לו צער שהוא צריך לעבור במקומות כאלה. וזה, פעם הזכרנו את זה בשם הבעל שם טוב. הבעל שם טוב אומר, יש בזה תיקון מאוד מאוד גדול, מאוד גדול, בדבר הזה. זה על זה כי הקדוש ברוך אומר, כי יכול לומר לאדם, אני איתך. הקדוש ברוך אומר לאדם, אני איתך ביחד, בתוך המקום הזה, שכנתי איתם בתוך תומותם. יש בזה סוד של השראת השכינה שמתגלית בתוך בתוך התומה. כי בסופו של דבר הקדוש ברוך הוא הרי יודע למה הבן אדם הגיע לאן שהוא הגיע, וכמה הקדוש ברוך הוא בעצמו שולח אותנו, וכל אחד לאן שהוא שולח אותנו, בפרט בדור שלנו שיש הרבה ניסיונות בדבר הזה. ואז ברגע שאדם מבטא את הכאב שלו לקדוש ברוך הוא, כביכול, כביכול, כן, זה במושגים רוחניים, אבל כביכול, הקדוש ברוך הוא כביכול מרגיש לא נעים. לאן שלחתי אותך? שלחתי את הבן שלי לכזה מקומות. והוא מיד מתגלים, אומר הבעל שם טוב, מיד מתגלים רחמים עצומים ונוראים על האדם. אבל פה הניסיון של האדם, של להגיד לקדוש ברוך הוא, יש לי צער שאני נמצא במקום כזה. יש... אבל זה כזה... נראה לי זה כאילו, זה לא מובן כל כך, כאילו, איך יכול? אם הקדוש ברוך הוא ברא, עשה את ה... כאילו, רם בין עשה את התורה, וזה יוצא מציאות, כאילו, האדם לא יכול להתחילה, כאילו... גם זה לא... המבין אותי, כאילו... זה לא... זה כאילו... אז אין עבירה, כאילו, המבין אותי, כאילו?
בבחינה הזאת שאתה נתת דוגמה, בבחינה הזאת שנתת דוגמה, כן יש מצווה בעבירה. זה אחרי המעשה. יש מצווה בעבירה, אחרי העבירה, זה בפנימיות. יש בחינות שבודקים את האדם בנקודות היותר פנימיות של הנפש, איך הוא מתנהל, איך הוא מגיב על דברים. אבל זה לא כך. זאת אומרת, חלק ניכר מאוד, חלק גדול מאוד, בפרט עד הדור שלנו, היה כפשוטו. סור מרע ועשה טוב כפשוטו. גם היום יש את החלק הזה. סור מרע ועשה טוב. אבל בדור שלנו יש עוד חלק שמתגלה יותר ויותר, שאנשים אנוסים במקום שבו הם נמצאים. נמצאים במקום הזה, אז זה לא שאין להם בחירה, יש להם בחירה. מה שאמרנו קודם, זה בחירה יותר בפנימיות הנפש. איך אדם מקבל את המהלך הזה? זה כמו ש... ואם הוא גם שם מהלוס. מה? ואם הוא גם שם... בסדר, לא משנה. בסופו של דבר יהיה נקודה, אנחנו... איך אומר, רבתי, עד כאן תחום שבת. אני צוחק על כאילו, עוד אפשר לרדת, לא חסר ממש. ומה שאומרים, עובר עבירה ומתבייש בה, מוכלים לו את כל עוונותיו? כן, כן, הנה, אני אומר. ומה, ואתם זוכרים, פעם הזכרנו את הבן ישחי, מה הבן ישחי אומר? מה זה העובר עבירה ומתבייש בה? הבן ישחי כותב בבן יהוידע. אם אדם עבר עבירה והתבייש בה, אומר, מתגלה למפרע שהעבירה הייתה אונס גמור. ככה הוא כותב הבן ישחי. בצורה מפורשת מאוד. מה? כן, זה... לא, זה חשוב לדעת שזה גדולי ישראל, זה דעת של גדולי ישראל, זה לא איזה סברה כזאת באלמה. יש בזה נקודה מאוד עמוקה. זה מה שרבי צדוק מסביר, זה אותו מעלה גם של הבן ישחי. יש ניסיון חדש, יש ניסיון אחר. מהו הניסיון אחר? איך אדם מתנהג בשעה של הירידה, בשעה של ההסתרת פנים. וזה כביכול, בפרט שאם לאדם יש לו את הצער, הנקודה של הצער שלו, אני נשמה יהודית, אני בן מלך. איפה המקום האמיתי של בן מלך? להיות בארמון המלוכה. אני יורד לכאלה מקומות, אני צריך לרדת למקומות של הבן שפחה, אני לא בא בטענות לקדש ברוך הוא. ודאי שכל מה שאתה עושה הכל לטובה. ואם כך עשית, בוודאי שיש בזה טוב גנוז, אני מקבל את הכל. אבל בינתיים כואב לי שאני צריך להיות במקומות כאלה. זה תיקון נורא מאוד הדבר הזה. הבעל שם טוב כותב, פעם נזכרנו, זה משל ידוע, שכביכול, הקדוש ברוך הוא עתיד להגיד לבן אדם הזה, מכילה. כביכול, מכילה שהראיתי אותך למקומות האלה. יש בני שכר נורא והיום, הבני שכר. פעם נזכרנו את זה, את הבני שכר. אומר, אחרי שעם ישראל עשה את חטא העגל, אז משה רבנו התפלל, הוא אמר, זכור לעמך שרוצית מארץ מצרים בכוחך, ובידך החזקה. כוחך הגדול ובידך החזקה. אומר, אבני שכר כותב, אומר, אני לא מבין מה משה רבנו, איך משה רבנו התכוון להתפלל על עם ישראל בזה. הרי לכאורה הוא מקטרג על עם ישראל. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אתה הוצאת את עם ישראל ממצרים, בכאלה ניסים, בכאלה נפלאות, בכוחך הגדול, בידך החזקה. עכשיו, אחרי חטא העגל, לכאורה זה מעורר קטרוג. לא רק שהקדוש ברוך הוא עשה לכם כאלה ניסים ונפלאות, עוד אתם הולכים ועושים עגל בהר סיני. אומר אבני שכר, ומעודי היה לי תמיעה על הדבר הזה, על התפילה של משה. אומר, עד שראיתי זוהר, שהזוהר אומר, אשר הוצאת ועבור בארץ מצרים, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח, אני השם. אומר הזוהר הקדוש, זוהר חדש, אומר הזוהר הקדוש, מדוע הקדוש ברוך הוא באמת ירד בעצמו לגאול את עם ישראל, ולא שלח מלאכים? היו ניסים ונפלאות לעם ישראל על ידי מלאכים. סנחריב, מסחריב היה צבא אדיר, השמיע לכל הצבא של סחריב את שירת המלאכים, ורגע אחד יצא נשמתם. אז הקדוש ברוך הוא עושה ניסים לעם ישראל על ידי מלאכים. למה במצרים מודגש, זה שואל הזוהר הקדוש. הוא דן שם בשתי נקודות. אומר הזוהר הקדוש, אומר כך, אומר אמר הקדוש ברוך הוא, לא נאה לי ולא יאה לי לשלוח את המשרתים שלי, המלאכים, שהם קדושים וטהורים למקום כזה טמא כמו בארץ מצרים. כך אומר הזוהר הקדוש. אומר רבני שכר, עכשיו, אחרי שראיתי את זה... שהשם יתברך בעצמו יורד, כאילו. אז לכן הקדוש ברוך הוא בעצמו יורד. הזוהר שואל, רגע, אם את המלאכים לא נאה לך, איך אתה יורד? זה שם דן בזה הזוהר. זה יש שם תירוץ על הדבר הזה. אבל זה עניין בפני עצמו. אומר רבני שכר, אומר, עכשיו אני מבין, אחרי שראיתי את הזוהר, הבנתי מה משה אמר לקדוש ברוך הוא, מה הוא אמר לקדוש ברוך הוא? אמר לו, תזכור
שאתה בעצמך, בכוחך הגדול ובידך החזקה, אתה בעצמך הוצאת ולא שלחת מלאכים לשם. למה לא שלחת מלאכים? כי אמרת, לא נאה למשרתים שלי, שהם קדושים וטהורים, לרדת לכזה מקום טמא כמו במצרים. את הבנים שלך, עם ישראל זה הבנים שלך, לא ששלחת לשם, הולדת ויצרת אותם בתוך מצרים. אז מה אתה רוצה, שהם לא יעשו עגל? ככה אמרה בני שכר. אמר לו, מה אתה רוצה? הם לא שעכשיו הם היו מחוץ למצרים ושלחת אותם למצרים. אתה הולדת אותם בתוך מצרים. כזאת היא תאומה, אתה מעיד, אומר בני שכר, שמשה אמר לקדוש ברוך הוא, אתה מעיד שיש, זה תאומה נוראית במצרים. את הבנים שלך הולדת במקום הזה. אומר בני שכר, ומיד שמשה רבנו אמר את זה, מיד מחל הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. זה טענה חזקה, זה טענה חזקה מאוד. רק מה, זה צריך לבוא, הסוד הוא שצריך לבוא מתוכנו. לכאורה, מה, הקדוש ברוך הוא לא ידע את מה שמשה רבנו אמר? ודאי שכן, רק יש עניין שזה יבוא מאיתנו, שאנחנו נעלה את זה. וזה לימוד זכות עצום ונורא, להגיד לקדוש ברוך הוא. יש, אני לא יודע כמה אתרים יש, מישהו אמר לי, זה מיליונים, עשרות מיליונים של אתרים. עשרות מיליונים של אתרים של תאומה יש. ואנחנו רואים, כל המדעים מה קורה בכל הבחינות. תראה, אתה מביא נשמות שלך, את הבנים שלך, תראה לאן אתה מביא. תראה לאן אתה מביא. למקומות האלה אתה מביא אותה, אתה מביא את עם ישראל. אנחנו יודעים שכל מה שאתה עושה הכל לטובה. ואין עוד מלבדך, וזה הכל לטובתנו. אבל בד בבד, תראה איזה, תרחם עלינו, תראה באיזה מקומות אנחנו נמצאים. לא רוצים להיות במקומות האלה. זה מעורר רחמים מאוד גדולים על עם ישראל, הנקודה הזאת. אז זה אומר רבי צדוק. באמת, באמת, העבודה, זה למעשה מאוד קשור למה שדיברנו היום, שהעבודה של משה רבן יוסף, זה כל העבודה של המסירות נפש לא לבוא אל הרע. העבודה של משה רבן דוד זה... איך להתמודד עם זה? זה אחרי שנפלנו, להתחבר עם הקדוש ברוך הוא ולא להיפרד ממנו. יש בזה, באמת, באמת יש בזה סוד מאוד... יש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה. הרי, מה, היצר הרע, במה הוא מפתה אותנו? למה שאני אלך אחרי היצר הרע? מה הוא מפתה אותנו בעצם? בתענוגים. הוא מציע לאדם תענוגים. עכשיו אני אשאל שאלה, מה זה תענוג? כל תענוג זה אור אלוקי, זה אור השם. אין כזה דבר, חס ושלום לחשוב שלסית רעך יש איזה תענוג מצד עצמו. זה כפירה גמורה. זה תענוג, זה אור אלוקי. לחשוב שחס ושלום, לסית רעך לעץ הרע יש אור אלוקי. הקדוש ברוך הוא השאיל אור. השאיל אור של תענוג, של הבחירה, השאיל אור. לכן, עצם היצר הרע, זה לא התענוג של לסית רעך. זה לא זה, זה משהו אחר. מה זה? הפירוד, נקודת הפירוד. זה הרוח תומה ששורה על הדברים. שברגע שיש, התורה גילתה לנו, יש מקומות מסוימים מוגדרים, המוגדרים כעבירות, ותדע לך, במקום הזה, הבעיה זה לא הסוג של התענוג שיש שם. הבעיה שם זה הרוח התומה ששורה על המקום. ומהי הרוח התומה? רוח התומה זה רוח הפירוד. זה, במקום הזה, אם אתה תקבל את התענוג של המקום הזה, אתה תקבל פירוד מהקדוש ברוך הוא. אבל יש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה. אבל הרי באמת באמת, גם בעבירות, זה רק אור השם. אסור להגיד את זה בצורה יותר מדי פתוחה. אבל בסופו של דבר, לנו אסור בשום פנים ואופן ללכת אל העבירה כדי לגלות שם את אור השם. אסור לנו. למה? יש שם רוח תומה. זה יותר חזק מהאדם. וזה היה הטעות של צדיקים מאוד גדולים שרצו להביא גאולה וישועה לעולם וירדו למקומות האלה בשביל לקדש את המקום הזה. זה הזוהר אומר, זה מהאדם הראשון וזה נוער ושלמה המלך ועוד ועוד. זה הייתה תאויות דקות. על האדם אסור. אבל, אומרים, כתוב בספרים הקדושים, אבל באמת, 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 צריך לעשות את העבודה הזאת. באמת, באמת צריך לרדת למקומות האלה כדי לגלות שם את אור השם. אבל אסור ללכת לשם, אז אנחנו בתרתי דסתרי. מצד אחד צריך לעשות את זה, מצד שני אסור ללכת לשם. ומי שילך לשם, לא, אז ייפול. אז מה העצה? אומר אבי צדוק, הקדוש ברוך הוא נידב כמה, הוא שאל כמה נשמות, אתם מוכנות לעשות מה שאני אגיד לכם? נעשה ונשמע, מה שתגיד לך, אתה יודע, היהודים הם שם, הם מתנדבים, סרט מטכ"ל של הקדושה. יש נשמות שהקדוש ברוך הוא
מכריח אותם לרדת למקומות האלה. למקומות האלה ששמה זה לגלות את הקדושה. עכשיו, אז ברגע שזה אונס המקומות האלה, אדם צריך להיות במקום הזה ולצעוק מהשם, לשם, מהמקום הזה, אני לא רוצה להיות פה. אני לא בוחר להיות במקום הזה. אני רוצה שתוציא אותי מהמקום הזה. זה לא המקום שלי, זה... ואם אדם יזכה, אם אדם יזכה לעמוד, ככה, כל הזמן בתפילות, מעומק הלב ורצונות, וזה ההתקשרות עם הצדיק שמאירה בנו את הנקודה הזאת, הוא באמת, דווקא על ידי זה, התגלה תיקון מאוד מאוד גדול, על ידי הדבר הזה. לכן הבעל שם טוב אמר, שהקדוש ברוך הוא רואה מש, את, את כל הצער שעובר על נשמות ישראל. יש שלב, יש שלב שהקדוש ברוך הוא יזיז את הבילון הצידה ויגיד, בוא, אני יודע, אי אפשר כבר יותר. אני יפייס אותנו מגודל הצער שעובר עלינו.